איזה סם מה עושים, למי מתקשרים, עובר על כל הרשימה, לאף אחד אין תשובה. בא לי לשן, בא לי לשן, בא לי לשן. מתקשר לאנשים שלא ראיתי שנים, שואל ברחוב אנשים חשודים, מחפש בכל מיני חורים, המצב על הפנים. בא לי לשן, בא לי לשם, בא לי לשם. תביא לי קססה, אני רוצה לראות את האור, גם אם הגיע קצת יושב. כבר אין לי מנצ'יז, לא אכלתי כל היום, תציא אותי כבר מהיום ומשך איזה סיגריה, יו תודה אני מבסוט לה, לעבר אחרי שעה.